רותם כבר רבע שעה פה, לא מסוגלת להיכנס. אנחנו במפל בקרפניסי, נורא קר פה בקרפניסי. רותם רבע שעה כבר מנסה להיכנס למים ב0 מעלות טמפרטורה, ועכשיו אנחנו מנסים לדרבן אותה בתואנה שיש לנו פה את ירון בתוך המים, לא יודע לשחות, מים עמוקים. נשארו לו 10 שניות לנשימות האחרונות שלו. רותם, בואי נראה מה את מסוגלת לעשות עבור בעלך לעתיד. האם תהי מסוגלת להתגבר על הפחד ולקפוץ פנימה? הבעיה שאת לא יודעת לשחות בכלל. סתם. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0! תצילי אותו! הלו, חזרת בלעדיו, יא ורדי. היה? טבע הבן אדם, טבע. מה שהטבע? אוי, בואי לנו.